מה הקשר בין ביג דאטה, תכנות בפייתון, רצפי DNA, מחלות, מודלים אבולוציוניים וחזית המדע? ביולוגיה חישובית. בתוכנית ביולוגיה חישובית אנחנו לומדים לתכנת ולהשתמש בתכנות ככלי חישובי, לחקור שאלות מעניינות וחשובות בביולוגיה שאי אפשר לענות עליהן בלי כוח מחשובי יעיל. הדבר הכי מעניין שלמדתי עד עכשיו זה העניין של גנטיקה באזור של הביולוגיה וכל השילוב שלו ביחד עם המחשוב. בעצם לומדים על ה-DNA ואיך הוא מתפתח. התכנות שאנחנו עושים בפייתון ביחד והתוצאות שאנחנו מוציאים מזה. מה קורה לנגיף שגורם למחלת האיידס לאחר ההדבקה? מה קורה בתאי הגוף במחלת הסרטן? איך נראים חלבונים באמת ואיך מתכננים תרופות? כל מה שאתה לומד פה ורוכש פה זה כלים לחיים. זה דברים שאתה תוכל אחר כך להגיע איתם לאוניברסיטה. יישום בעצם של הידע שאנחנו לומדים בתכנות, בדברים שהם מאוד שימושיים. מי שסקרן לגבי החיים, זאת דרך מצוינת להבין את החיים. מעבר לזה, אני חושב שהיום הביולוגיה החישובית מייצרת הבנה של שיטות חישוביות שרלוונטיות להרבה תחומים אחרים בחיים. למדתי לחפש מידע בצורה יותר עניינית באינטרנט, לגשת למקורות מידע באנגלית, שזה משהו שמעולם לא עשיתי, לכתוב פרויקטים ברמה שהיא מאוד גבוהה. לימודי ביולוגיה חישובית מתקיימים לאורך 3 שנים, מי' עד י"ב. התוכנית מיועדת לתלמידים שלומדים במגמות ביולוגיה, פיזיקה או כימיה, ומעוניינים להרחיב 5 יחידות לימוד נוספות לבגרות. חשף אותי לתחום חדש שלא חשבתי שאני אוהב בכלל, ועכשיו באמת זה הדבר האהוב עליי. בעצם פה בתוכנית אנחנו לומדים לבד, אנחנו גם מתרגלים לבד ישר אחרי שלומדנו את התוכן. הרבה פעמים זה קשה, אבל זה גם מאוד מספק ברגע שמצליחים. זו אווירה מאוד שונה מהכיתה, מהבית ספר, זאת למידה חווייתית ברמות. זה לגמרי ללמוד אחד מהשני וללמוד בעזרת השני את משהו שחדש לשנינו. בחופשות נפגשים למספר ימים מרוכזים ולומדים במכון דוידסון לחינוך מדעי שבמכון ויצמן למדע. ובשאר הזמן הלימודים מתקיימים באמצעות מפגשים מקוונים אחת לשבוע, כל אחד מהמחשב בבית. יש לנו המון חופש וזה גם מה שאני חושבת שגורם לנו לרצות יותר להכין את העבודות, מטלות. תלמידי ביולוגיה חישובית נפגשים למחנה בין יומיים בכיתה י' שבו מתנסים בפעילויות מדעיות בשטח ונהנים מפעילות חברתית. הייתי ממליצה לתלמידים אחרים שבכיתה ט' ומתעניינים קצת בביולוגיה. זה משהו ששווה להיות בו. אם אתם, תלמידים ותלמידות סקרנים, שנהנים מאתגרים, רוצים ללמוד עם תלמידים מכל הארץ ורוצים להעמיק בתכנים מחזית המדע, מקומכם איתנו.